ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811 Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103 FM עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת, זה אני חושב שהצופים שלי רוצים שיהיה להם כיף, רוצים לא רק להיות מעודכנים, הם לא רק רוצים להרגיש מעודכנים, הם רוצים ליהנות. הם רוצים תוכנית שתהיה להם כיפית, שמשהו שהם ייהנו ממנו, ואני בעיקר מתכוון לעשות את הדבר הזה, בגלל זה אמרתי לך שראיתי את הלילה, את הליינאפ, חשכו עיניי, כי זה קשה, זה קשה, מה לעשות? כשיש לך את כל האירועים האלה של השגרה והכרוניקה, אנשים, אוקיי, הבנו, אז אני לגמרי מתכתב עם מה שהוא אמר, אבל אפילו הייתי אומר יותר, כאילו, אני בא לעשות שואו, שואו ניוז, אתה מבין? זה שואו ניוז, זה כאילו, או, אני מתלבט אם קורא לזה ניוז שואו או שואו ניוז. מה קודם למה, אבל זה בהחלט תוכנית שהיא תוכנית גם חדשות וגם בידור. תודה מלי, תודה מלוצ'קה על כל מה שאת עושה למען עם ישראל. קדוש ברוך הוא יברך אותך בכל מה שאת מקווה שיקרה עוד השנה, אמן. ואגב, זה נכון גם לתוכנית הזאת, לא רק לטלוויזיה. אתה יודע מה השם של התוכנית הזו, של הרגישה הזו, של הקונספט הזה? מזכיר לי פה עכשיו מישהו וידעתי את זה, אבל שכחתי. אינפוטיינמנט. וואלה. זה שם המקצועי, זה בעצם information ו-entertainment. וזה עינון. עכשיו, בוא, אנחנו צריכים לארגן את השיחה הזו, בלי להגיד מילה על הביביזם, שזה כבר אירוע אחר, כי ה-entertainment שלכם זה סבל מזוקק לצד השני, אבל זה האירוע. אבל זה נכון אגב גם לתוכנית הזאת, גם פה אנחנו עושים show news, ואיך קראת לזה? אינפוטיינמנט. זה נכון. זה נכון, אם כי פה לא היה, לא היה תוכנית כמו שאנחנו עושים פה. היה מילה אחרונה, שזה היה הרבה יותר כמו כזה ריקוד מעוגן סביב דעות ומדברים וכאלה. אבל להכניס יצרים, להכניס קרשים וקלשים ולעשות מזה פן, שיש שידור, שאנשים יהיה להם כיף, שלא סתם לעבור עוד שעתיים ברדיו, אלא שאף, כאילו, האימפרוביזציה, היכולת לדבר על כל דבר, היכולת, טוב, יאללה, תחנו את עצמנו, מה קורה? קודם כל זה נכון, רק אני חייב להגיד, כי אז עוד פעם ישאלו אותי 400 איש, תגיד, אתם עושים את עצמכם פה, בתכונית הזו אף אחד לא עושה את עצמו, ובסוף יש פה התנגשות בין ביביסט לאנטי-ביביסט. זה בדיוק ההתנגשות של הסלון הישראלי. של החברה הישראלית, של השנים האחרונות. שקורעת משפחות, המשפחות הכי טובות. שקורעת הכל. שתיים. ההופעה הייתה עצומה, הייתה מדהימה. עשיתי טעות שהבאתי את אביגייל, שהיא בת 12, והחזקתי אותה, והפכנו לגוף אחד, וזה היה איחוד של אב ובנו מאוד מרגש, ואני בעצמי כבר לא יכול. תשמע, גם איפה הילד? למה היה לקשה? כן, היא בת 12 וחצי. לא, זה לא גיל. אתה עומד בין 60 אלף איש. ארבע וחצי, או ארבע וחצי שעות, כן, אבל... ארבע וחצי שעות? או כפי שצריך לומר בעברית, ארבע שעות וחצי? ארבע שעות וחצי. תשמע, איפה הילד היו מתוקים לעלה, וחבורת הגנז האלה הופיעו מעל שלוש שעות. וואו, בוא'נה, הקשישים האלה נהנים, נותנים, הם לוקחים ברצינות, בוא'נה, חבר'ה, שילמנו לכם, אבל תלכו אחרי שעה. תקשיב, קודם כל, לוקחים ברצינות, אתה ראית על אקסל איך הוא נהנה? ולא, לגבי הוויכוח שלי... אקסל זה לא שם של משקי אנרגיה? כן, עכשיו מצד שני, כל מי שפנה אליי והיו לא יותר מ-3,000 איש ושאל אותי איך אני סובל אותך וכו', כולם מאוד נהנדו, למה המבקרים כאלה פיינשמקרים? מצד שני, אני רואה עכשיו כותרת בארץ, גאנז אנד רוזס נתנה את אחת ההופעות הכי טובות בישראל בשנים האחרונות אסף, ואותו דבר היה בוויינט. גאנז אנד רוזס לא דיגנו קלישה... אז אסף לא נהנה, אוסטיגר תמייסה, כן. אבל גם אפרט לא. רק בתחנה הזאת לא נהנו. טוב, אני אטפל בהם. אני מאוד נהניתי. שלוש. אבל אני אומר פה, ואני אומר את זה בצורה ברורה, ואמרתי את זה גם אתמול בפטריוטים. לממשלה הזאת היה חצי שנה שהלכה לאיבוד בגלל התרללת של השמאל. אנחנו מבינים, זה בסדר, זה תעודה חצי שנתית, זה בסדר. המבחן יהיה בתאונת הגמר, אפשר עדיין לשפר. גם בכלכלה, להילחם בלי לראות בעיניים. לא לראות, לראות, בלי לראות בעיניים, להילחם. גם באלימות, טוב שבן גביר ירד למדרון אחורי, שיעבוד, הבנתי שהוא רוצה למנות פרויקטור עכשיו למגזר הערבי, וכל הדברים האלה. חבר'ה, החצי שנה הקרובה, זה המאני טיים. זה המאני טיים. כי הנה אני אומר לכם,
אם בסופו של דבר, גם לא רפורמה משפטית, גם לא אלימות בחברה הערבית, או בכלל פרוטקשן וכל מה שקורה פה בדרום ובצפון, גם לא יוקר המחיה, גם לא כל מיני דברים, אז, זה, זה, אז פה אני אגיד, ראש הממשלה, עד כאן. אם אתם רואים אותו, תגידו לו עד כאן, זה לא בסדר. לא, החצי שנה הזאת לא בוזבזה בגלל הטרללת של השמאל. אחד, כי אין שמאל. שתיים, כי היא בוזבזה בגלל חבורת הונים מופרעים בראשות לוין ורוטמן, שכבר כולם יודעים, וחלקם גם אומרים את זה, תשמעו את ביטן, הבטיחו להקפיא את המשכנתאות, להוריד את יוקר המחיה, להחזיר את המשילות ולהביס את הטרור. לא עשו כלום, להפך. אתמול התכנסה גם הוועדה הזאת של נתניהו על האלימות במגזר הערבי. רם החרימו אותה, הגיעו כן עודה וטיבי, שלחו לי מה נתניהו אמר בשנה האחרונה על עודה וטיבי, ועכשיו הוא יושב איתם ומכבד אותם, תומכי הטרור, שלא נאמר טרוריסטים, והיה לזה גם אפקט. מיד, מיד, איך שהתפזרה הפגישה הזאת, היו נרצחים ה-90 וה-91 במגזר הערבי, תוך שעה. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית, גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811. Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.